Coca-Cola pausing advertising on all social media. The company is saying there is no place for racism on social media. So Coca-Cola just... Coca-Cola הצטרפה אתמול לרשימה מתארכת של חברות המחרימות את הרשת החברתית פייסבוק, בטענה שהיא לא נאבקת מספיק בדברי שטנה ברשת. ענקית המשקאות הודיעה שתפסיק לפרסם בכל הרשתות החברתיות בכל העולם ל-30 ימים לפחות. קדם לקוקה-קולה גם תאגיד פרוקטור אנד גמבל, יצרן של 300 מוצרי צריכה פופולריים, בהם ג'ילט, הד אנד שולדרס ואבקת הכביסה אריאל. אליו הצטרף אתמול גם התאגיד הרב-לאומי יוניליבר, שמתגייס לקמפיין תחת הכותרת לעצור את רווחי השנאה. אם לא די בכך, יוניליבר נקטה אתמול צעד נוסף, ענקית הצריכה שמייצרת את המותגים הבולטים בעולם, כמו הסבון של דאב, המיונז של חברת הלמנס וחברת ליפטון, לא רק שתפסיק לפרסם בפייסבוק ובאינסטגרם בארצות הברית לשאר שנת 2020, מעתה היא לא תפרסם גם בטוויטר. בעקבות הדיווח ירדו מניות טוויטר ב7%. יוניליבר טוענת כי שתי הרשתות זורעות פילוג ורבויות בדברי שנאה באחת התקופות הרגישות ביותר וערב הבחירות בארצות הברית. המשך הפרסום בתקופה זו, גורסים ביוניליבר, לא יסייע לציבור ולחברה. אך לא כולם משוכנעים שדווקא עקרונות מניעים את החברות הגדולות. There is a current wave that it is dealing with, and that is a cutback in advertising. I mean, big advertisers may just simply use this opportunity of saying, I want to reset what we spend on social media platforms. Times are not great for us right now. Bro, with your feet on his head, man, you get out the door. מאז נחנק למוות ג'ורג' פלויד, טובים פעילים למען זכויות שחורים מן הרשתות החברתיות לעשות יותר, כדי למגר את התופעה שנשיא ארצות הברית הוא אולי הסממן הבולט ביותר שלה. Twitter has already been labeling politicians' tweets, including several by President Donald Trump, that either spread misinformation or call for violence or in other ways violate Twitter's rules. שורת ציוצים של הנשיא כבר סומנו באזהרת קריאה, אך טראמפ מצידו טוען לרדיפה פוליטית ואכיפה סלקטיבית. What they're doing is tantamount to monopoly, you can say. It's tantamount to taking over the airwaves. Can't let it happen. Otherwise, we're not going to have a democracy. We're not going to have anything to do with a republic. טוויטר הודיעה שתעלה עוד מדרגה באכיפה ברשתות החברתיות והצהירה כי היא מחויבת להעצים קולות וקהילות מודרות. הלחץ גובר גם על מרק צוקרברג אחרי שהתעקש במשך שבועות כי אין לו כוונה להתערב בחופש הביטוי. בסוף השבוע הודיע על כוונתו לסמן תכנים שיפרו את מדיניות החברה. We're going to start labeling content that we find newsworthy. That might otherwise violate our policies. We're going to take that content down, no matter who says it. מה שלא עשה הקונגרס ולא עשה הלחץ הציבורי, יעשה עכשיו הלחץ על הכיס.